הנושא שאני רוצה להעלות הוא ארצות הברית. כלומר, אנחנו כל הזמן דיברנו, עכשיו בשיחה האחרונה הקודמת שקיימנו, דיברנו על המזרח התיכון ועל רכיבים שונים בתוכו וארצות הברית. אני מרגיש שלא מיצינו את ארצות הברית ואת נקודות מבטה ואת כל המאבק העולמי שהיא מנהלת היום, ארצות הברית. אז יש הברית. לי בנושא הזה שתי הערות. א', בעיקר לאותם אנשים שמסתובבים בהיסטריה במדינת ישראל ומדברים אוי ואי מה קורה לנו. לצערי, ארצות הברית היא חברה מקוטבת עם פוליטיקה מקוטבת, בניגוד לישראל שהיא עם פוליטיקה מקוטבת וחברה שאיננה מקוטבת. אני יודע החברה, דן, סליחה שאני מפסיק אותך, אתה יודע, יש לנו הסכם שאני לא מפסיק אותך, אבל אני מוכרח. אתה אומר, ואני, מה זה בשוק? אני רוצה לשים על זה ספוט. אתה אומר שהחברה הישראלית לא מפולגת? ראה את המחאות, ההפגנות ברחוב. ודאי שלא, היא לא מקוטבת. יופי, יש הפגנות ברחוב. תראה, אני מציע שעל הנושא הפנים ישראלי נקדיש לזה עוד תוכנית נפרדת, מכיוון שכאן מדובר בעניין עמוק. אתה שאלת על ארצות הברית, ואני אומר, מי שחושב בטעות שישראל היא חברה מקוטבת לא מבין מה שקורה כאן, או שיש לו אינטרס היסטרי, להיות היסטרי בכלל, או להציג את הדברים בצורה היסטרית. מי שמקיים את מדינת ישראל, זאת אומרת, בלי החרדים והערבים, זה גורם לא מקוטב, זה גורם שיש בתוכו מאבקים, ומאבקים עמוקים, שכולם מתנהלים בתוך המסגרת הדמוקרטית, וזאת לא חברה מקוטבת. ארצות הברית היא חברה מקוטבת, וזאת הבעיה, ולכן היא מקרינה בעולם חולשה חיצונית שנובעת מחולשה פנימית עמוקה. כרגע, לדעתי האמריקנים מסוגלים להמציא את עצמם מחדש, לדעתי הם יצאו מזה, אבל כרגע ארצות הברית נמצאת במצוקה בגלל העניין הזה, וצריך להבין איך רואים את זה יריביה של ארצות הברית ואויבותיה של ארצות הברית, ולכן להבין את האתגר למעמדה של ארצות הברית בגלל חולשתה הפנימית. אבל בהקשר המזרח תיכוני, שוב, הטענות ההיסטריות לגבי הקרע בין ישראל לבין ארצות הברית, זה בלבול מוח. יש מתח, והמתח הזה מתבטא בכל מיני דברים, בין היתר בגלל טעויות קשות של הממשלה שלנו בהתנהלות מול ארצות הברית. אבל אלה דברים משניים. אז נכון, לא מזמינים את ראש הממשלה לבוא לבית הלבן, בין היתר אני חושב משום שהממשל רוצה לאזן מול המרכיבים הפרוגרסיביים בתוך המפלגה הדמוקרטית את העובדה ששיתוף הפעולה הצבאי מישראל ושיתוף הפעולה בהערכות ובמודיעין הוא יותר עמוק מאשר אי פעם בעבר. ועל כן אני מציע לראות שני מרכיבים. את ארצות הברית שיש לה בעיה עמוקה, אני הצעתי לחברים שלי בקונגרס האמריקני שארצות הברית תאמץ את פתרון שתי המדינות, מדינה לדמוקרטים ומדינה לרפובליקנים. יש שם בעיה קשה פנימית שמקרינה על מעמדה של המעצמה כלפי חוץ, ולכל בני התרבות בעולם יש אינטרס שארצות הברית תתמודד עם זה בהצלחה, ואני מאוד מקווה שארצות הברית תתמודד עם הדברים האלה בהצלחה, אבל עדיין זאת המעצמה החזקה ביותר בעולם, עדיין אפילו סין לא מעוניינת בשלב הנוכחי להחליף את ארצות הברית כמעצבת את הסדר העולמי, כי בשלב הזה הסינים מצליחים מאוד להתחזק במסגרת הסדר העולמי שארצות הברית יצרה, ועל כן האינטרס לשקם את מעמדה של ארצות הברית בעולם יכתיב במידה רבה מאוד מה יקרה במזרח התיכון. אתה חושב שביידן הוא האיש הנכון לעשות זאת, משמע את מלאכת השיקום ובנייה מחדש של עוצמה וכוח ותדמית של כוח? תדמית של כוח, זה גם חשוב. זה מה יש.
תראה, בארצות הברית, אני טוען שאחת הכללות הגדולות של הדמוקרטיה זה פריימריז. העם צריך להיות מעורב באופן מאוד מוגבל בתהליך הדמוקרטי. הוא יבחר, אם רוצה הוא ימחה, אבל אם הוא בוחר את נציגיו בצורה ישירה, זה דבר שנותן יתרון עצום לרדיקלים ולמושחתים, והתוצאה היא שבארצות הברית אנחנו מקבלים כבר עת ארוכה מועמדים לנשיאות, שבוא נאמר לבחור ביניהם זה בעיה מאוד מאוד קשה, ואומה גדולה מוציאה מקרבה לא את האנשים הטובים ביותר, אם להתבטא בעדינות, להנהגה. אגב, בכל מקום שבו יש מרכיב של פריימרי זה קורה, בין היתר גם במדינת ישראל. אני חושב שדמוקרטיה במדינה מאוימת על ידי מה שקרוי בטעות דמוקרטיה במפלגה. עכשיו, האם ביידן הוא משאת הנפש, האם הוא הרוזוולט החדש, או הניקסון בתחום מדיניות החוץ, או הג'ונסון בתחום מדיניות הפנים, שנותן תקווה לארצות הברית? לא. השאלה היא מי יעמוד נגדו, גם בתוך המפלגה הדמוקרטית, גם כנציג של המפלגה הרפובליקנית, ואז נראה מתוך בחירה לא משובבת לב, מי יכול לעשות את זה קצת יותר טוב מהשני. יש לנו היום משבר בכל הדמוקרטיות בעולם, יש משבר מנהיגות, זה נובע במידה רבה מכך שהלכנו רחוק מדי בנושא השקיפות, זה נובע במידה רבה מזה שמערכות שאינן נבחרות ציבור קיבלו יותר מדי כוח באופן שמאוד מקשה על מנהיגות, גם כשיש לך מנהיג הראוי לשמו, וזאת לא בעיה שתיפטר בישראל או רק בארצות הברית. כל המערכת הדמוקרטית צריכה להתמודד עם העובדה שבאף אחת מן המדינות הדמוקרטיות אין מנהיגות מסדר הגודל שהכרנו כאן לפני כמה עשרות שנים. תאמר לי, לאיזה מוסדות אדוני מתכוון את בה? אתה אומר מוסדות שלא נבחרו, אבל ניתנה להם או הם לקחו לעצמם עוצמה רבה מדי. האם אני יכול לחשוד בך שאתה מתכוון בין היתר לעליון ולמערכת המשפט כאן? בין היתר, בוא נאמר כך, בעיניי משטר דמוקרטי צריך לחבר בין סמכות לבין אחריות. ויש לנו שתי מערכות שיש להם המון כוח ואפס אחריות לתוצאות מעשיהן, וזו התקשורת והמערכת המשפטית. שתיהן דרושות לדמוקרטיה תקינה, שתיהן צריכות להיות עצמאיות וצריכות לתפקד באופן שמבקר את נבחרי הציבור ומטילה עליהן מגבלות. השאלה היא האם צריך גם לשמור על השומרים, למשל, האם המערכת המשפטית יכולה להמשיך להתנהל בישראל בלי בקרה ראויה לשמה גם על המערכת המשפטית? והתשובה מן הסתם תהיה שלא. דן, ותשובתך מן הסתם תהיה שלא. רגע. השאלה היא כאן של איזונים עדינים. מצד אחד הלכנו רחוק מדי בישראל בכוחה של המערכת המשפטית. מצד שני באה הממשלה והלכה מאוד רחוק לקוטב השני הבלתי נסבל בתחום של השתלטות נבחרי הציבור על המערכות שאמורות בין היתר לבקר אותן. השאלה היא איך אתה חוזר לאיזון סביר. השאלה הזאת נבחנת היום בישראל בתוך המערכת הדמוקרטית, ולכן אני שמח גם על הנכונות של הממשלה לעשות רפורמה, וגם על האפשרות של המחאה למנוע מן הממשלה ללכת באופן רדיקלי לקוטב מאוד מסוכן אחר. והשאלה היא האם אפשר להגיע בנושא הזה להבנה רחבה שתאפשר איזון, ואני רוצה לומר, זה לא יום אחד אתה מגיע לאיזון ומאז כולם מאושרים ורוכבים אל תוך השקיעה. האיזון הזה בין המערכות השונות הוא מאבק מתמיד, פוליטי אגב, בעיקרו,
שצריך להתנהל כל הזמן, ואם המאבק הזה מתנהל כמו שהוא מתנהל בישראל, בשיטות דמוקרטיות לעילה ועם אפס אלימות, אז צריך להבין שאנחנו לא בחברה מקוטבת. אנחנו בחברה שנמצאת במאבק, המאבק הזה נמצא בתוך הזירה הדמוקרטית, כל אחד דוחף קצת את המעטפת, כמובן שלא מדובר בפוליטיקה נקייה, פוליטיקה נקייה יש רק לאופוזיציונרים שרוצים להישאר באופוזיציה, אבל בתוך כללי המשחק האמיתיים של הדמוקרטיה, כל המאבק הזה מתנהל בתוך המערכת הדמוקרטית. אגב, יותר בישראל מאשר בארצות הברית. אין לנו את המקבילה הישראלית של ההסתערות על הקפיטול או של פסילת תוצאות הבחירות, אין לנו בישראל את ההחרמה של הצד שכנגד, למעט הרדיקלים שזכותם לעשות את זה, בסך הכל אנחנו נמצאים במצב סביר. אני רוצה לקחת בתוך דבריך את הנקודה שהבחנת בין ארצות הברית לבין ישראל, ולשאול את השאלה ששאלתי אותך לא פעם, אם כן, אם אני מסכם את השיחה הזו, ועוד לא התחלנו לדבר בישראל נעשה פרק בשיחתנו הבאה, אתה אופטימי? לגבי מצבנו בישראל, אתה אופטימי? מאוד, אני אומר לך רק מאוד בקיצור, 4 נקודות שעושות אותי מאוד אופטימי. הנקודה האחת, כבר ציינתי אותה, כל המאבק הזה בנושא מאוד קריטי, מתנהל כולו בתוך הזירה הדמוקרטית בלא אלימות. 2, אחת הסכנות הגדולות לכל הדמוקרטיות זאת אדישות, ואם תראה לי ישראלי אדיש, אני אלמד משהו חדש. נקודה שלישית, הסכנה השנייה בחומרתה לדמוקרטיות, שהייתה בעיקר באירופה עד למלחמת אוקראינה, זה הפוסט-לאומיות. היום כאשר כל הישראלים צועדים תחת דגל ישראל כחול לבן, למעט 2 אלה שהם באמת לא חלק של החברה הישראלית בליבתה, זאת אומרת הערבים והחרדים, זה שכל האחרים, והאחרים הם אלה שבזכותם מדינת ישראל קיימת. היא הקימה את המדינה, הגוף הזה, הגורם הזה במרכז הבמה הפוליטית, הקים את המדינה, מזין אותה, מקיים אותה, מגן עליה, אחראי לכל הצלחותיה, ואלה שזאת מדינת ישראל, הם צועדים כולם תחת דגלים ישראלים. ודבר אחרון, מה שמאוד קיוויתי ואכן התרחש, אני אמרתי את זה באחת התוכניות שלך וזה אכן התממש, האלקטורט של הליכוד מאותת לליכוד בצורה מאוד חד משמעית, אל תלכו עם הרדיקלים, אל תלכו עם המשיחיסטים ועם החרדים באופן שהם מכתיבים את הדרך. אם הם רוצים להיות חלק של ממשלה זה בסדר, אבל אם הם מכתיבים עיוות גמור של האופי הציוני של מדינת ישראל והאופי היצרני של מדינת ישראל, אנחנו, האלקטורט של הליכוד, לא נהיה איתכם. וכאשר במשאלי דעת הקהל הליכוד נופל ב7 עד 10 מנדטים וחלקם עוברים לגוש השני, והאנשים האלה הם אנשי ליכוד והם רוצים להישאר בליכוד, אבל הם אומרים לליכוד, אנחנו לא נשאר איתכם אם אתם תישארו, אם אתם תשתעבדו לגורמים הרדיקליים, גם המשיחיסטים וגם החרדים. מצב כזה שבו העם באמצעים הכי לגיטימיים אומר לציבור, אומר לשלטון, זה מה שאנחנו רוצים וזה מה שאנחנו לא רוצים, תתחשבו בזה שוב בתוך המסגרת הדמוקרטית. עושה אותי מאוד מאוד אופטימי. הוא אמר 2 דברים, אחד לגופו של עניין ואחר כך השני לגופו של איש. לגופו של עניין, אני חושב, אני מתבונן בדבריך, ונכון שאתה צפית את זה פה באחת השיחות שלנו, אני מתבונן בתהליך ואני אומר, כן, דן צודק, והנה יש אפילו את החזרה, אנחנו ראינו בסקרי סוף השבוע, תחילת חזרה, האם זו תהיה חזרה שתימשך או רק אד הוק, אינני יודע, אבל כבר יש חזרה מסוימת, מרגע שהשינויים הרדיקליים כלשונך נעצרו כמעט או הרבה או בינתיים, כל זאת אינני יודע. זאת חזרה על תנאי. כן, בסדר, חזרה על תנאי, יפה.
הערה שנייה, דן, ובזאת אנחנו נסיים וניפרד להיום, אבל אני השארתי באוויר שני נושאים, אחד את הנושא של מלחמת אירופה, ואיך היא משליכה עלינו, לדעתי נושא רב חשיבות, בעיקר שכבר הגרעין מככב שם יותר ויותר, והנושא השני, שאתה הצעת תוך כדי שיחה, מדינת ישראל שנעסוק בנו ובמדינה מצוין, אז יש לנו שני פרקים. אני רוצה להגיד שבדרך כלל אני מדבר עם אנשים פסימיים, חלק מהם מגלים מול המצלמה את כל הפסימיות, חלק בשיחות לא רק מול המצלמה, ואני מכור לפסימיות, זה פתאום בא מיסטר אופטימיות, אני הולך בעקבותיך. טוב מאוד. הפרופסור דן שבתן האופטימיסט, אני אדביק לך את זה. תודה רבה לך, חן, עשינו איזה מסע שמנסה להבהיר את המערכות הכוללות שבהם אנחנו מסתובבים, חיים, נושמים, בועטים וגם נבעטים מדי פעם, זהו זה. דן שבתן, תודה לך, חן לך, ואתם, גבירותיי ורבותיי הצופים, צפו בנו דרך היוטיוב, דרך האתר שלנו, אבל אתם מתבקשים להיות חתומים כמנויים. אנחנו נודה לכם על כך מאוד. תודה רבה לכם, שלום, ביי ולהתראות.